מהחיסרון הבסיסי שהוא הקיום. אתה יכול להיפטר מכל חיסרון שאתה רוצה, גם זה קשה להיפטר, אבל בסופו של דבר אתה מנסה להדחיק חלק במציאות, שהוא יהיה קיים בכל מקרה. כי הם חושבים, אם אני לא אסתכל על חצי הכוס הריקה, אין לי חסרונות. אבל אם אתה קיים, יש לך חסרונות. נכון. אתה קיים, מחויב. קיים, מחויב, יתרון, חיסרון. זה הסיפור. עכשיו, רוב המקומות מביאים אותך לחוויה של שקט נפשי, של רוגע, אהבה, שמחה וזה וזה. בדרך כלל זה לא כולם, כי נגיד יש שיטות מסוימות שכן לוקחות נגיד הקצנה של סיגופים, של נגיד ביוגה, כל מיני כאלה שעושים אפילו מתעללים בעצמם. כן, או נגיד, כן, או נגיד, או נגיד לדוגמה נגיד איסורי מצפון דתיים, או כל מיני זה. השפעות. על כאן בצורה כזאת. כן, כן, כן. עכשיו, העניין הוא שרוב השיטות מנסות להביא אותך לשקט. עכשיו, איך מגיעים לשקט? על ידי הדחקה והתעלמות מהך, ממך. אתה רואה את זה? אתה ריקה, אל תסתכל, תסתכל למעלה. אתה רואה את זה שאתה לא יכול להצליח, אל תסתכל, תסתכל זה שאתה יכול להצליח. כל הזמן מנסים להסיט את המחשבה שלך מהחסרונות שלך, רק ליתרונות. עכשיו, העניין הוא... זה באופן כללי מאוד מעייף. אה? זה גם מאוד מעייף. זה מעייף, נכון, בסדר. אבל בהתחלה זה עובד קצת. קצת, לפעמים עובד. אבל כפתרון, כמהות, זה לא יכול לפתור לך, זה לא יכול לפתור לך את הבעיות עד הסוף. כי החסרונות יהיו קיימים בכל מקרה. וכמו שאני אגיד למישהו, תתעלם מזה שאתה רעב. לא, לא. הוא יכול להתעלם מזה שאתה רעב. יפה, עכשיו רגע. לכן, תקשיבי, לכן פה יש שיטה הפוכה. אני מוכן מבחינתי, דרך ודרך, לשנות את השיטה, לעשות שיטה הפוכה של שקל נפשי, אבל בתנאי שאת הולכת בעד הסוף. אז תהיה לחוצה, מי שאת צריכה ללכת בעד הסוף, ואז גם אז לא יהיה לך שקל, מבינה? כאילו, זה הרעיון הוא, שנכון לתקופה שלנו, תסתכלי, אם הייתי בחברה הדתית, לדוגמה, נגיד שעכשיו הייתי, שימי לי כובע וזה, ואני דתי, כמו רבי נחמן. אני מניח שלא הייתי מדבר על הרעיונות האלה כפי מה שהם, הייתי מדבר על הקונטרסט שלהם. כי בחברה הדתית לדוגמה, אתה לא יכול לדבר על חקירה, בדיקה, זה. היה אחד שדיבר על זה קצת, קראו לו הרמב״ם, לקחו את הספרים ושרפו. לא חושבו, הם לא, אנחנו מאמינים, אז אי אפשר לדבר. זה לא מקום שבו נבדוק מי ברא את אלוהים. אז מי ברא, אסור לחקור, אסור לבדוק, אסור לעשות זה. אז עכשיו, אם היינו בחברה דתית, אז הייתי אומר לך, הוא אומר לך לבדוק, אני אומר לך בכלל לא לבדוק. אני הייתי נגד, אם עכשיו הייתי דתי, הייתי נגד הרב אמנון יצחק, ונגד זה, נגד זה שהם חוקרים. הייתי אומר, הם אתאיסטים, הרבנים האלה, שהם חוקרים, מחפשים הוכחות. היהדות זה רק באמונה שלמה, נגד השכל. והייתי אומר, אני יכול להוכיח להם שהם טועים בהוכחות שלהם, ואף על פי כן אני מאמין. כמו שרבי נחמן אמר, אני יכול להוכיח לרבנים שהם טועים, ואף על פי כן אני מאמין. עשה את זה בהיפוך, כאילו. למרות שהוא לא באמת מאמין. הוא מבין שזה ככה, אבל ביחד שלהם זה אמונה. עכשיו, בכל מקרה, בתקופה שלנו, העולם שלנו הולך למקום של אין אמונות. אני לא מאמין שאני חייב לשאוב מים מהבאר, אני מפעיל את השכל ומביא את האופציה להביא אותו מהבאר. אני לא מאמין שבלילה חייב להיות חושך, אני מפעיל את השכל ועושה אור. לא מאמין בשום דבר, לא מאמין שאי אפשר להגיע לירח, אני מתאמץ, מגיע לירח. לא מאמין. כל הקו חשיבה של העולם הולך היום עם לפרק את האמונות ולהתחיל לבדוק. לא מאמין שכדור הארץ עגול, רוצה להסתכל על זה מבחוץ. לא מאמין שהכל לא, יש הוכחה, כל המדע, כל זה. עכשיו, העולם הולך למקום של לבדוק. עכשיו, העניין הוא שהיום הכוח שגורם לבן אדם לבדוק דברים, הוא בעצם גורם לו להטיל ספק באמונות החיוביות. נהנה, כאילו, אתה לא יכול מצד אחד להיות בן אדם ריאלי שבודק כל היום, מצד שני להגיד, טוב, אבל אני אאמין שזה לטובה. אני אאמין שזה טוב. מה זה נאמין שזה טוב? אני רגיל לבדוק כל דבר. עכשיו, לכן, מה שאני עושה, זה עושה את הפעולה הפוכה. את אותו דבר כפוף. אני אומר לו, אין בעיה, תבדוק, אבל עד הסוף. עכשיו, אז זה נכון שזה מכניס אותו לסוג של לחץ נפשי, כי קודם הוא לא בדק עד הסוף. עכשיו, אני אומר לו, תבדוק עד הסוף. זה נכון, אבל הקטע הוא שבלי זה אי אפשר לצאת מהלופ. זה הרעיון. עכשיו תסתכלי, עכשיו תסתכלי, עכשיו בואי נחזור, עכשיו נחזור אותו. עכשיו תראי. נגיד לדוגמה שיש לך בעיה יומיומית, דוגמה. מה את אומרת? פתאום מישהו נותן לי תשובה מאיזה עולם אחר. וזה עושה לך סוג של לחץ. מה פתאום הוא נותן לי תשובה כזאת? עכשיו, כפי שהסבירו לך גם פעם, לפעמים, אם מזעזעים אותך, יכול להיות שהתשובה בכלל הייתה לא נכונה. יכול להיות שהתשובה שענו לך הייתה לא נכונה.
אבל לפעמים מה שחסר לך זה משהו שיזעזע אותך כדי שתשני את הגישה שלך באופן כללי. מבינה? כי אם את עדיין תמשיכי למצוא פתרונות יומיומיים, את תתקי בלופ של היום-יום. מבינה? שאת לא מרוצה ממנו, כי אם היית מרוצה ממנו, אני תתחיל לנו את הבעיה. לכן לפעמים, על ידי זה שמישהו שואל שאלה, ואני אומר לו, אין לי תשובה לתת לך, או אני מסביר לו עוד יותר את הבעיה, ואני אומר לו, ואין תשובה, עכשיו תסתדר, דוגמה, אז זה בעצם מזעזע אותו. אז הוא כאילו, זה, כאילו משהו בתוכו משתנה. מבינה את הכוונה? אני מבינה את הכוונה. עכשיו, זה נכון? זה נכון שזה יוצר חוסר שקט, זה נכון. אם היית פה בפעם הקודמת, ולא היית פה, אבל יש לך וידאו, יכולה לראות, אז הסברתי פעם קודמת שכל מה שאני מסביר, מי שהולך עם זה, בעצם זה מביא לו חוויה של נפרדות, של צמצום. כי הוא לא יכול יותר לחיות את החיים כרגיל. זה לא אני רוצה תפוח, אני אוכל. אני רוצה תפוח, אני חייב להבין למה אני רוצה את התפוח. אין לזרום, שכח לזרום. אתה חייב להבין. עד הסוף, הכל. למה אני רוצה לחשוב שאני קיים? הכל רוצה להבין, הכל. נגמר לזרום. אי אפשר לתפקד, ואפילו אי אפשר לתפקד, לא משנה, מבחינתי אי אפשר לתפקד ברב, אי אפשר, אז מה? אתה בכל מקרה סובל, נכון? יש, לא תחליף. עכשיו, מצד אחד זה כאילו, אם פעם סבלת קצת, עכשיו אתה סובל עוד יותר. אבל העניין הוא שבסוף אתה צריך, תראי, זה או שאתה נשאר איפה שאתה עכשיו, דוגמה. בן אדם נמצא חצי באש, בגיהנום, חצי בגן עדן. עכשיו, יש כמה אופציות. אופציה אחת שהוא נשאר קצר. חצי טוב לו, חצי לא טוב לו. רוב ככל האנשים בעולם, הם לא פה ולא פה. הם חצי טוב להם, חצי רע להם. הוא אומר, זה וזה טוב לי, זה וזה רע לי. זה טוב, זה, כאילו, יש לי גם שקט נפשי וגם חוסר שקט נפשי. את שניהם, זה רוב האנשים. עכשיו, בסוף אתה צריך לנקוט עמדה. עכשיו, זה או שאתה אומר, טוב לי איפה שאני, ובזה נגמר הדיון, טוב לי עם זה, וזה נגמר הדיון, כאילו טוב לי עם זה שלא טוב לי תמיד, או שאתה אומר, או שאתה צריך שמישהו ידחוף אותך לאיפשהו. עכשיו, כל השיטות מנסות לדחוף אותך למקום של אין שכל. נכון, לא מעניין בשביל. כן, אין שכל, אין אני, שקט, דוחפות אותך לשם, אבל אף אחד לא יכול לדעת לך את הדחיפה עד הסוף. למה? כי יש בתוכך חלק שלא מוכן להידחף לשם. החלק של השכל לא יכול לכבות את עצמו. כל האנשים בעולם, כל המדיטציות, לא יכולים בסוף לא להיות קיימים כי הם עשו מדיטציה. כי בסוף אם צופטים אותו, הוא יקום. הוא ירגיש משהו. גם כשהוא במדיטציה, הוא עדיין יודע שהוא קיים. אין לא יודע שאני קיים, אין דבר כזה. יש בבן אדם שני כוחות, שכל ואין שכל. אי אפשר להדחיק, שזה כאילו הטוב והרע, בסדר? בחיסרון והיתרון. אי אפשר להדחיק את אחד מהצדדים ולצפות שהוא... ולחשוב שהוא ידחק לידי המים. השיטות של השקט הנפשי הן טובות, אבל רק באופן זמני וחלקי. אבל הן לא מטפלות בשורש. מה אני עושה עם זה שברמת הפוטנציאל שלי יש לי אופציה לסבול, שברמת הפוטנציאל שלי יש לי שכל. מה אני עושה עם השכל עצמו? להתחבר להם שכל זה לא פותר את העניין. עכשיו, פה לעומת זאת, יש לזה פתרון. כי פה לא מדחיקים שום דבר. פה אומרים לך, עד רבה, קח את השכל, תשתמש בו עד הסוף, וכשתשתמש בו עד הסוף, הוא יכבה. ואז הרווחת שתי ציפורים במכה אחת. ואז, כאילו, זה לא תברח מהשכל לשקט, אלא תשתמש בשכל כדי להגיע לשקט. אתה לא בניגוד. כאילו, זה לא תברח מהרע כדי שיהיה לך טוב, ותתיידד עם הרב יהיה לך טוב. זה לא אל תהיה אגואיסט יהיה לך טוב, זה תהיה סופר אגואיסט יהיה לך טוב. ואז אתה לא מדחיק שום דבר, כי אני גם אגואיסט וגם טוב לי, את שניהם. עכשיו, זה נכון שבהתחלה אתה כאילו נכנס עכשיו לשדה קרב, נכון, פעם ניסיתי לברוח, אבל זה לא מצליח לגמרי, כי אם זה מצליח לגמרי לברוח, אז לא הייתה בעיה. לא, אני לא בורחת, אבל פה... אני יכול להגיד לך משהו? תקשיבי שנייה. עכשיו אמרת, אני לא בורחת, נכון? האמירה הזאת, ואחר כך תשמעי את זה עוד פעם. האמירה הזאת, אני לא בורחת, היא הבריחה שלך. יש לך פחד להגיד שאת לא בסדר. קודם, כן, את עושה פרצוף. אני לא עושה פרצוף. אני לדוגמה בורח, מה רבה לברוח? אני גם בורח וגם לא בורח. אין לי להגיד שאני לא בסדר. בממה, תקשיבי, תקשיבי שנייה, תקשיבי, נתן לך כל הזמן חוץ מעכשיו. תקשיבי, תקשיבי. גם עכשיו, את לא מוכנה להגיד, כן, אני לא מוכנה להגיד שאני לא בסדר.
כי זה לא נכון. אז מה, תגידי משהו לא נכון, מה אכפת לך? הרבה פעמים שאני לא בסדר. מה אכפת לך שהוא לא נכון? את באמת תיקנת אותי רק כי זה לא נכון. באמת האמת. עכשיו שתיקנת אותי, זה רק בגלל שזה לא נכון, או גם בגלל שזה מפריע לך שאומרים את זה עלייך? תקשיבי משהו פשוט. קודם התחלת לספר על מה מציק לך, והם הוסיפו עוד דברים שמציקים לך. לא התאים לך שיגידו עוד דברים שמציקים לך. אמרת, סליחה, סליחה, לא מורים מציק לי. הרעיון עכשיו זה בתוכך, בגלל שכל השנים למדת לחפש את השקט, זה כאילו להתייחס לעצמך כאל אדם שלם, כאל אדם מושלם, אל אדם ללא חסרונות, אדם שהוא כעיקרון, כאילו מנסים להגיד לך, תסתכל על היתרונות שבך, אל תסתכל על הרע שבך. זה הרעיון העולמי, הכללי. מה אתה מסתכל על זה שאתה יכול להיכשל? על זה שאתה יכול להצליח. למה שתגיד שיש לך שלוש בעוד, יש לך רק אחת, למה תגיד שלוש? עכשיו, הדבר הזה נותן לך אינסטינקטיבית, שאת לא מסוגלת בקלות, לא שאת מסוגלת, באופן כללית מסוגלת, רק את לא מנגישה בנוח להלביש על עצמך בעיות. לא, לא נעים לך כשמשמיצים אותך, נכון? נכון? לכולם זה לא נעים, אבל בפרט לאנשים שמנסים לחשוב שהם טובים. נגיד, אם הייתי הולך לפושע ואומר לו, אתה פושע, בסדר, אני פושע, אין לי בעיה עם זה, זה המקצוע. מבינה, אבל זה בא לבן אדם שהוא מנסה כל הזמן להיות בסדר. נגיד לדוגמה, בן אדם שהוא רוחני, אומרים לו אתה משקר, הוא נפגע. בן אדם שהוא באמת רוחני, אומרים לו אתה משקר, הוא אומר נכון, אני גם משקר. אני לא הייתי נפגעת בזה שאני משקר. הנה, עכשיו אני אמרתי לך משהו ואמרת זה לא נכון כי זה שקר. לא, אתה אמרת לי ש... אז לא מזה, ממשהו, תקשיבי. יש לי בעיה עם זה שאני לא בסדר. אם את תפעילי את השכל שלך, את תראי שבסופו של דבר כל חיסרון זה סוג של שקר. כל חיסרון הוא סוג של שקר? כל דבר שאת מתכחשת אליו. כל דבר שאת מתכחשת על איך שזה קשור לשקל, אבל לא משנה, תקשיבי משהו פשוט. לך קשה לחשוב שאת לא בסדר. אוקיי. ותקשיבי, ואם אומרים לך שאת לא בסדר, את ישר אומרת, רגע, אבל זה לא האמת. עכשיו, בן אדם שהוא רוחני באמת, הוא אומר, גם אם האמת היא שאני בסדר, אין לי בעיה להגיד שאני לא בסדר. כאילו, גם אם אני באמת בסדר, אין לי בעיה להגיד... מה זה השיטה הזאת? ברמה הרגשית. שאתה אומר לי... כן, את קשה לך תחתה, ואני אומרת לך, זה לא נכון, אם יגידו לי שאני לא בסדר, אני מסכימה עם זה, שיש לי גם חלקים שהם לא בסדר, כאילו, למה אתה אומר שקשה לך בזה? אני אסביר לך עוד פעם, תסתכלי. הנה, עכשיו את ההתנגדות. יש לך, אני אסביר לך משהו, תקשיבי. זה, בכל רעי, אפשר? לא, עוד שנייה, תגיד. שעצם זה שיש לך רצון, הכל דבר שתגידי מתנגדת למשהו. זה כבר עמוק מדי. אז עמוק מדי? לא, אני מרגיש שזה כאילו, כל פעם שאומר את זה משהו, אני מרגיש שמתנגד לזה משהו אחר. עכשיו, מה שמתנגד למה לא רק. עכשיו, מה שאני מרגיש, כשאתה מבין את זה שאתה באמת הכל, כל מה שיגיד לך, אין לך באמת התנגד לזה משהו, אבל זה לא שאין לו יגיד לך. אתה גם מתנגד לזה, אתה גם בכל מקרה מתנגד להכל, כי בהכל יש חסרונות, ואתה גם בכל מקרה שרים עם הכל, כי באמת יש הכל. כן, אבל זה לא באמת מטריד אותך. תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. לא, אם משהו מטריד אותי... תקשיבי שנייה, אני חייב להסביר לך משהו, תקשיבי שנייה, תתרגלי. אני עושה את זה לטובתך. אוקיי. אם זה לדעתך, זה גם בסדר. אני מסביר לך. יש פה וידאו, אחר כך תשמעי אותו, בסדר? תקשיבי שנייה אחת. אם תשים לב אינסטינקטיבית, יש לך רגעים שאת מנסה להתגונן למשהו. לדוגמה, אל תגיד לי שאני מחפשת שקט נפשי. לדוגמה, בהתחלה שהתחלתי להגיד לכל אחד יש חסרונות, יש בתוכו קונפליקטים, את לא הצלחת להגיד כן, נכון, יש לי, כאילו, היה לך קשה להגיד נכון, יש לי חסרונות. בהתחלה שמעתי, את מסכימה איתי? וחיכיתי ולא אני, היה לך קשה להגיד... כן, אם היית... בוא נגיד, אם הייתי מפרגן לך, היה לך הרבה יותר קל להגיד נכון, נכון, נכון. תקשיבי, אתה שימי לב לצורת דיבור, כשאמרתי, כשאני אומר דברים שהם זה, את כאילו רגע, זה נכון או לא נכון? רגע, מה פתאום שהוא יגיד עליי דבר לא טוב שהוא לא נכון? הבינה? עכשיו, אני מוכן לקבל את זה שחלק מהסיבה שאת לא רוצה שאני אגיד עליך דברים רעים, זה בגלל שאת חרדה מה האמת. את אשת אמת, ואת לא מוכנה שיגידו דבר שקר על אף אחד, וכל שקר לא עלייך. בסדר? אני מוכן לקבל את זה. אבל חלק מהסיבה שמציק לך להבין את החסרונות שלך, זה לא רק בגלל שזו לא אמת. זה גם בגלל שזה לא נעים לך כל כך. תתבונני בזה. בוא נשאל, אם זאת הייתה האמת,
שאת הכי גרוע, הכי מושמת, יש מישהו שאת שונאת אותו בעולם? מישהו שאת לא שאת שונאת, את לא שונאת אף אחד. באמת לא שונאת. יפה, הנה, את רואה, זה לדוגמה פחד. למה פחד? אני לא מרגישה שנאה למישהו, מה לעשות? כן, אבל את שונאת את זה שאת שונאת. לא, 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 שנייה, שנייה. אני לא שונאת למישהו. שכחי, שנאה, אני לא יודעת. שכחי, רגע, שכחי. רגע, לא, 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 תלמד, תקשיב. לא, אבל את זה שאת שונאת. תלמד, תקשיב, תלמד, רגע, תקשיב. תקשיב את זה. את לא שונאת את אף אחד, מקובל. מקובל. היא לא, אין מישהו שהיא שונאת אותו. בסדר? נשאל את זה בצורה אחרת. האם יש מישהו שאת מסוגלת לשנוא אותו? כאילו יש משהו שאת... כאילו אם היה מישהו בדבר מסוים, היית שונאת אותו? מישהו עכשיו בא ועושה לך את כל הדברים הכי רעים בעולם. היית שונאת אותו? או עדיין היית אוהבת אותו? אם מישהו היה עושה לי את כל הדברים הכי, הכי רעים בעולם. מן הסתם הייתי שונאת. יפה, יפה. אז כשאמרתי, כשאמרתי האם יש מישהו שאת שונאת אותו, לא התכוונתי אם יש מישהו ספציפי שאת שונאת אותו, אלא מישהו שאת מסוגלת לשנות, האם יש לך איזה אימג' הנה, אימג' כזה אני שונאת. כאילו יש, האם את מסוגלת לדמיין מישהו ולהלביש עליו מספיק דברים רעים שתשנאי אותו? מסוגלת? תקשיבי, תדמייני עכשיו מישהו, תדמייני מישהו, סתם מישהו, הנה מישהו. עכשיו, דמייני אישהו, עכשיו, האם את מסוגלת להלביש עליו מספיק פשעים כדי שתשנאי אותו? יש בך מספיק שנאה כדי להגיד, הנה, הוא רצח את הזה, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, אני שונאת אותו. יש לך את היכולת הזאת? או שאת לא מסוגלת לשנוא אף אחד. ולא משנה כמה רע יעשו לך, את שוות נפש. את לא יודעת? אני לא מחוברת לרגש של שנאה, אני לא יודעת איך להגיד לך. אני יכולה להגיד... את מחוברת לרגש של אהבה? כן. מה לדוגמה את הכי אוהבת? איזה תכונות את הכי מעריכה בבן אדם? אתה מבין שבעצם אומרת את ההיפוך. הערכה, הערכה זה לא אהבה. מה? הערכה זה לא אהבה. אוקיי, מה את הכי אוהבת? זה לא עניין של אחי, אתה אוהב, אתה... שאלה, שאלה, מבחינתך יש טוב ורע בעולם? עדיין יש טוב ורע? אמרתי שיש... עדיין יש? אמרתי שיש מלאות בזה, אני לא רוצה... אוקיי, אוקיי, אין טוב. זה לא שאין. בסדר, בסדר. אני לא רוצה להתייחס. אוקיי, אוקיי, יש משהו שאת אוהבת בעולם? בטח. מה לדוגמה? אני אוהבת את העולם. אוקיי, מה זה אומר אוהבת את העולם? למה? מה יש בעולם שאת אוהבת? אותי. אוקיי, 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 בסדר. זאת אומרת שאם לא הייתי נמצאת בו, אני נמצאת אותו. לא, אני נמצאת בו, אני זה הוא. אל תתחכמי איתי. אני לא מתחכמת, אני הרבה פעמים מרגישה שאחרים זה אני. תקשיבי, יש משהו שאתה...